חברים יקרים, אנחנו היום בעזרת השם נלמד לנו על פרשיות ניצבים וילך. אנחנו ככה כבר לאט לאט מתקדמים לסופו של ספר דברים. זה סופם של חמישה חומשי תורה. השנה ללא ספק עברנו הרבה במהלך כל הפרשיות הללו, סביב המאורעות השעה. עם ישראל בשנה הזו, קצב מאוד מאוד אינטנסיבי. בפרשות ניצבים וילך הם כדלהלן, כן? בואו נעשה שוב את החזרה קודם כל של פשט הדברים, כדי שנדע על מה לדבר. עם ישראל ניצב לו, כידוע, לפני הכניסה לארץ ישראל, ובספר משנה תורה, משה רבנו עושה פה איזו חזרה על כל התורה כולה, באופן שעכשיו נקלט בתוך החיים שלנו, כן? אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי, דיברנו על זה כבר הרבה הרבה הרבה. ובפרשיות ניצבים וילך, וילך, הם, זה עובד ככה. דבר ראשון, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, לעוברך בברית השם אלוהיך ועלתו, אשר השם אלוהיך קוראת עמך היום. אנחנו פה הרי, כידוע, פה בברית, כבר ברית מתמשכת, ראינו את זה גם פרשייה הקודמת, על הר גזים והריבל, אז כחלק פה מהברית הזו. מהעמידה מול השם, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו לפני הכניסה לארץ ישראל, תנאים אלו ואחרים, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוהינו, יש בכם שורש פורש ולענה. קיצור, יש לזה את המחירים, יש כאן איזה מישהו שלא מתכנן לכרות ברית עם אלוקים, אז... לא יהווה השם סלוח לו, לא, כי אז ישן אף השם וקינתו באיש ההוא וכולי. טוב, אז זה המשך כאמור של הברית. ואז יש לנו בפרק ל', כן? תסתכלו שם בפרשת ניצבים. והבא כיבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה אשר נתת, נתתי לפניך, והשבות אל לבבך בכל הגויים אשר דיככך, אשר עליך שמה. הנה. סוף פרשת <coughs> כי תבוא והתחלת ניצבים, היא מדברת על הברית שצריך לעמוד מול השם, ומה חלילה יקרה, העונשים יקרו, אם לא נעמוד בברית. <coughs> ועכשיו פרק ל', מדובר על מושג חדש, תשובה. אם חלילה לא עומדים בברית, יש תקנה. אנחנו שווים גם ברמה ששב ה' אלוהיך את שבותך ורחמה ושב וקיבצך מכל העמים. עם ישראל, כן, חלק מהקללות, חלק מה... או נשים, זה חס ושלום גלות, כמו שעם ישראל לצערנו עבר, אז הנה התורה מבטיחה לנו שעם ישראל ישוב לארצו, והשיבה הזו היא לא רק תישאר ברמה הטכנית, שעם ישראל ישוב, אלא אומה לשם את אלוהיך, את לבבך ואת לבב זרעך. זאת אומרת, נגיע גם למצב של מילת הלב, לאהבה את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך, זאת אומרת, תהיה גם שיבה רוחנית, ככה התורה מנבט לנו, שנחזור מהגלות. נשוב גם אל השם אלוקינו ברמה הרוחנית, היא תהיה תהליך תשובה גדול. ברוך אתה ה' אלוהיך העולם שהכל יהיה לדברו. כי המצווה הזאת אשר אנכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך, לא רחוקה היא, לא בשמיים היא. יש פה דיבורים כמה חשוב לשוב אל השם, ושזה דבר שהוא ניתן, ניתן לעשייה. ונתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. ככה מסתיימת לנו פרשת ניצבים. בסדר? ואז זה פרשיות קצרות יחסית, ניצבים וילך, אבל וילך, אבל השבת, אנחנו קוראים אותם ביחד. מה קורה בפרשת וילך? אחרי שדיברנו על הברית, כן, ניצבים בעצם סגרה את הסיפור הזה של הברית, וילך משה וידבר את הדברים האלה לכל ישראל, ויאמר עליהם, בין 120 שנה הנוכה היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. זהו, אני סיימתי את תפקידי, וחזקו ואמצו, אל תראו ואל תארצו. ויקרא משה לישוע ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ. כן, יש פה העברת ההנהגה ממשה רבינו לישוע בן נון. ואז, פסוק י' בפרק ל"א בפרשת וילך, ויצב משה אותם לאמור מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה וחג הסוכות, ובוא כל כל הישראל לראות את פני ה' אלוקיך במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם, הקל את העם אנשים והטף, יש פה מצוות הקל, מצוות הקל. <clears throat> מקץ, כן, שבע שנים אחרי כל שמיטה, בחג הסוכות, כל עם ישראל נקהל בבית המקדש, ושם קוראים להם את דברי התורה, אז משום מה, תכף נבין למה, זה מצווה שהכניסו לנו אותה פה, בפרשת וילך, במעבר של, בהנהגה שבין משה רבנו לישוע, ואז לעד מכאן עד סוף <stukket> הפרשה, יש איזה סוג של נבואה. מה יקרה? ויאמר השם אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את ישוע והתייצבו, וילך משה והתייצבו בנגד מועד, ו... <coughs> ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר, אשר הוא בשמה בקרבו, ועזבני ואפר את בריתי אשר קראתי איתו. <coughs> כזה אומר שאחרי מות משה, <coughs> יהיה פה הידרדרות רוחנית של העם, ואז חרא אפי ביום ההוא, ועזבתים, והסתרתים, יהיה הסתר פנים. ומה יגן על עם ישראל בתוך הרגעים האלה שזהו, משה רבינו מת ומדרדרים רוחנית? וה... והיה כי תאמצאנה אותו רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזו לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרוע. יש שירה. מה השירה? השירה זה מה שאנחנו נראה בפרשה הבאה, פרשת האזינו. האזינו, השמיים והסבר, התשמע עצמו רפי. השירה הזו, עם ישראל יקרא אותה, וזה מה ש... יגן עליו, זה מה שיזכיר אותו לשוב ולשם, זה ההבטחה שנאמרת פה פרשת וילך, ובאמת משה רבנו אוסף את כל עם ישראל ואומר להם, אנוכי ידעתי את מריחה, את עורבך הקשה, קיצור אתם עם קשה עורף, צעיתם הרבה צרות, ידעתי אחרי מותי כי אשכי השחט השחיתו, וסרתם מן הדרך, אני יודע, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, שאחרי שאני אמות תהיה פה הידרדרות רוחנית, אבל וידבר משה באוזני כל כלל ישראל לדברי השירה הזו ותומם. אני אומר לכם פה את השירה הזו, שהיא כאמור תשיב אתכם בתשובה אחרי מותי. כאן נגמרת פרשת וילך. בסדר? הספקנו לעקוב? אז כמו תמיד, אנחנו מנסים להבין מה הקו שחורז את הפרשה, במקרה הזה את הפרשיות, ואיך הדברים הללו קשורים <אח> אלינו. אני קראתי למחילה, אני קצת מצונן. Uh, אני קראתי לשיעור הזה, uh, להתייצב בפני הפער שבין הרצוי למצוי. בסדר? שם קצת uh, מסובך ומופשט, אבל אני אנסה להסביר. המצב שאנחנו נמצאים פה עכשיו בפרשיות ניצבים והילך, ואם תרצו, המצב שאנחנו נמצאים עכשיו במעגל השנה שלנו, זה פתח שנה חדשה, נכון? סוף. <coughs> ספר דברים, אוטוטוט ראש השנה, סוף ספר דברים, אוטוטוט עם ישראל נכנס לארץ. שלב חדש בחיים, שלב חדש בהיסטוריה של עם ישראל, שלב חדש בשנה שלנו. אם אתם רוצים, אנחנו מעבירים את השיעורים הללו השנה בשנת סוף שנת תשפ"ד, עומדים לקראת שנת תשפ"ה. אני חושב ש... הרבה יותר אנשים בעם ישראל מבינים, לפחות מבינים יותר טוב מלפני שנה, שאנחנו עומדים בפני שלב חדש. זה כל הזמן, אנחנו עומדים בפני שלב חדש, אבל קרה משהו השנה שגורם לכולם להבין, כמו המשפט הזה שהרבה אמרו, מה שהיה הוא לא מה שיהיה. הרבה מובנים. גם ברמה הביטחונית, גם ברמה החברתית. גם ברמה הרוחנית. וכאן נשאלת השאלה, כשאדם ניצב מול, מול שנה חדשה, מול הכניסה לארץ ישראל, מול חילופי הנהגה, בסדר? משה רבנו עוזב וישוע בנו, זה גם סוג של מהפך נפשי. איך הוא עומד בסיטואציה הזו? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם, בגירך אשר בקרב מחניך, מכותב עציך עד שואב ממך. המילת המפתח פה, כמו תמיד, והמילה, השם של הפרשה, ניצבים. מה זה ניצב? ניצב, נכון, בזווית, זה זווית ישרה. זה ניצב. לעמוד זה כוף. אתם מבינים, זה בעצם הרוח הדברים. עידן ניצב מול שלב חדש בחיים. עם ישראל ניצב מול עידן חדש. כולם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, משואב, מחוטא ויצא אחד שואב ממך. אתם מבינים, יש הרבה פעמים תחושה, טוב, תראה. יש שלב חדש, יש תקופה חדשה, זה לא נוגע אליי. זה, לא יודע, המנהיגים צריכים לטפל בזה, אני יודע מה. ההורים שלי צריכים לטפל בזה. אני יכול להפטיר כאשתקד, אני יכול ככה להסתתר מאחוריהם. Huh. כולם ניצבים. בראש השנה, כל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון. כבקרת הורי עדרו, מעביר צונו תחת שבטו. כן, תספור ותמנה ותספור, ותקצוב לבריאותיך, ותקצוב את גזר דינם. זה תפילת מומתנה תוקף. כל אחד ואחד עובר ביום הדין. זה משהו שצריך uh, להפנים בנפש. אנחנו רגילים, בעולם הרוחני הדברים הם ככה מאוד uh, מעולפלים ומופשטים. אז מכיוון שכך, אלא אם שיש יום דין במשמעות של uh, משהו שבעולם הזה, טוב, אז אנחנו מבינים, יש פה השלכה ישירה. לחיים שלי. אני משלם קנס, לא משלם קנס, אני יושב בכלא, לא יושב בכלא. העמדה הזאת צריכה להיות גם בעולם הרוחני. מתחילים שנה חדשה, כל אחד ואחד יצטרך לתת דין וחשבון. מה הוא עשה בתקופה הזו? האם בתקופה הזו הוא היה מצב, עמד זקוף, מלא אמונה? מלא תקווה, מלא גבורה, או שהוא לא ניצב, הוא היה כפוף, הוא ניסה לברוח, החליש, מיואש, פסימי. אנחנו פה לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו. הזכרנו את זה, אני חושב, בשיעור הקודם. לעבור בברית, כן? ברית זה מושג שבא להגיד קשר. נכון? חזק בין שני צדדים. המונח בעברית, המונח בתורה שרוצים לנסח בברית, זה לא עשיית ברית, אלא כריתת ברית, נכון? לכרות ברית, שזה מונחים סותרים. לכרות זה לחתוך, וברית זה לחבר. לבאות, נכון. אבל הפשט של הברית שאתה אומר, אני כורת ברית עם מישהו, מה אני מתכוון להגיד? אני... מתחבר עם מישהו. למה החיבור עם מישהו הוא, מח... הוא... הוא חייב לבוא יחד עם כריתה או בריאה. בסדר? עם לחתוך דברים. תשובה, חידדנו את זה פעם שעברה. כריתת ברית זה לא רק אה, מה שנקרא אה, בלי מחיר. זאת אומרת, אני רוצה ללכות ברית עם הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, יש לי פה איזה צ'ופר נחמד בחיים. שמישהו שידאג לי ואני לא צריך לשלם על זה שום דבר. אם אתה רוצה לכרות ברית עם מישהו, אתה לא יכול במקביל לכרות ברית עם האויב שלו. אתה מבין, זה לא עובד ככה. ברית משמע בלעדיות. ברית נישואים. אני לא עכשיו כורת איתך ברית ובמקביל כורת ברית עם מישהי אחרת. ברית נישואים בא להגיד, אני ואת מיוחדים, מוקדשים, הרי את מקודשת לי, רק אחד לשנייה. בשביל לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, אדם צריך להיות בעמדה הנפשית הזו. אני עומד פה, אני ניצב פה, יהיה מה שיהיה, מוכן לקראת השנה החדשה. ואז מה קורה? זה פרט. מה שאמרנו עכשיו זה דיברנו כבר בפרשה הקודמת, פרשת כי תבוא. עכשיו אנחנו מוסיפים פה שלב נוסף. אומרת התורה. <coughs> פן יש בכם איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מאם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. אדם לפעמים ניצב בבריץ, והוא אומר, אוקיי, אני ניצב בברית, אני עומד פה, אבל אני לא באמת מתכוון לקיים את הברית. מתגלה לו הפער בין מה שקראתי הרצוי למצוי. כל עוד אדם לא עומד בברית, מבינים הוא יכול לחיות בדמיונות שלו, כל עוד אדם לא מגיע לשנה חדשה, כל אדם לא מגיע לאתגר החדש, למבחן החדש. בואו איכשהו להגיד, יהיה בסדר, יהיה בסדר. ילדים קטנים, תשמע, יגיע יום ואתה תצטרך, לא יודע, למצוא מקצוע. יהיה בסדר, יהיה בסדר. ולכן שיהיה בסדר, אני בינתיים יכול לפנטז חלומות. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני רוצה להיות מיליונר, אני רוצה להיות רמטכ"ל, אני רוצה להיות אסטרונאוט. ילדים קטנים, זה כל הרעיון, הדמיון פועל. אבל ברגע שהילד, שהוא כבר לא ילד, הוא כבר בחור. הוא צריך להחליט עכשיו איזה מקצוע הוא הולך. פה מתחיל להתגלה הפער בין החלום הגדול, בין הרצון להיות ניצב ולכאות ברית ולעשות את הדברים כמו צריך, לבין איפה שאני נמצא. פתאום מתברר שיש לי פחות כישרונות ממה שאני חלמתי. פתאום מסתבר שיש כל מיני תנאים שלא, שלא חשבתי עליהם. מסתבר שבשביל להיות אסטרונאוט צריך להיות עם משקפיים, בלי משקפיים. ווואלה, לא חשבתי על זה שהייתי ילד. אז הנה, מתגלה הפער. כמובן אותו דבר, ברית נשואים. אחת הבעיות שכולנו יודעים. הרבה אנשים יש להם פיק ברכיים לפני החתונה. ועוד לאיזה חלומות, מתחתנים, בטח, ברית, הכל יהיה טוב. אבל כשעומדים מתחת לחופה, וצריך עכשיו לדעת שזהו. עכשיו רק אתה והיא, רק את והוא, יש פתאום את ה... וואי, אני... אני... והיה בשומו את דברי העלה, הזו, אומר השם. שאדם נמצא שם מול הברית, מול השנה החדשה, מול השלב החדש, יתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך. עזוב, עזוב. אני לא באמת הולך לעשות את זה עד הסוף. אני אמשיך בשרירות ליבי, אני לא באמת הולך לכרות ברית. בעולם הנוצרי יש קטע שבנישואים, גם אנשים מפחדים להתחתן, יש מושג שנקרא cross fingers. שמעתם את הדבר הזה? להחזיק אצבעות בעברית. אנשים רושים שזה להביא מזל. במקור זה מיתוס נוצרי, שאתה עושה כאילו תנועה של צלב. שהרעיון הוא cross fingers, להצליב אצבעות. שכאילו הרעיון הוא שאם אתה הולך לשקר, לפי האמונה תפילה נוצרית, שאם אתה הולך לשקר, אבל במקביל עושה ככה, אז מה שנקרא, ג'יזוס מחליק לך את זה. זה כאילו, אתה מוגן. אז יש כזה בדיחה, שיש כאלה שעומדים מתחת לחופה, ומאחורי הגב הם עושים ככה. כאילו רצון להגיד... לא חתונה לא, לא קתולית. חתונה לא, לא קתולית. לא. תהיה איתה לחיים ולמוות, בטוב וברע, עד שהמוות יפריד בינינו. עיידו, עיידו. זהו, פה, אדם שהוא ניצב בפני עכשיו, תבין משהו אמיתי. בשרירות ליבי אלך, אני אדם חלש. אני הולך עם שרירות ליבי, אני כאילו הולך עם השררה שלי, עם הרצון שלי לכוח, לתאוות, למען צפות ערבה את עצמאה. אני רוצה להוסיף רוויה על הצמאון שלי, יש לי צמאון לתאוות, בסדר? עכשיו, אני יודע שאני צריך ללכות ברית, אני יודע שאני צריך להיות נאמן לאישה אחת, אני יודע שאני צריך עכשיו להתמסר לעם אחד, אני יודע עכשיו שאני צריך להתמסר למצוות, לאורח חיים מסוים, אבל אה, שפות הר הבית השמאה, תשמע, בכל זאת, אני רק בן אדם, יש לי צמאון, יש לי תאוות, יש לי זה. מה אומרת התורה בפרשת ניצבים? תקשיב טוב, ידבע, תקשיב טוב. זה לא עובד ככה. לא יווה אדוני סלוח לו, כי אז יאשן אף אדוני וקינאתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה, הקללה, הכתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים. מה אדם עושה שמתגלה הפער? אתם מבינים? בין הרצוי למצוי, בין הברית לבין איפה שהוא. בין החלומות שלו לשנה החדשה, שעכשיו הוא באמת ניצב מול השנה החדשה. מה אז קורה? גופרית ומלח שרפה כל ארצה. לא תזרע ולא תצמיח ולא יעלה בה כל עשב כמהפכת סדום ועמרה אדמה וצבועים אשר הפך אדוני באפו וחמתו. מה יהיה העונש, כן, לעם ישראל שלא יכרות את הברית? האדמה שלו תזרע גופרית ומלח. גופרית ומלח, כבר נתקלנו בזה פעם, כמו שהוא אומר פה. כמהפכת סדום ועמורה. פרשת ספר בראשית, נכון? העונש סדום היה... שהושמדה בגופרית ואש ונזרעה במלח. מלח זה חומר כימיקלי, כן, עתיק, שהיה בעולם העתיק, שיש לו כמה תפקידים. תפקיד אחד הוא באמת, הוא זורעים אדמה במלח, זה בעצם משבית את האדמה. זה שורף שם, אתה עושה איזה פעולה כימית, שאי אפשר להצמיח שם שום דבר. כן, כמובן, הדרמה מסוימת, אתה יכול... אז זה להסיר את האדמה וזה, אבל את השכבה, אבל זה עוצר. יש אבל עוד דבר שמשתמשים במלח. מלח הוא מוסיף טעם, נכון? כשאתה אוכל לא אוכל טפל, אתה מוסיף מלח. יש עוד דבר שלישי שמלח הוא זה. מלח הוא סופך את הדם. שרוצים להמליח בשר, נכון? אחת מה... מה עושים? לוקחים בשר עם דם, שמים אותו בתוך מלח, ואז הדם יוצא. איך קוראים לזה מבחינה כימית? נו, אף אחד פה לא... אני, נדמה לי שאני יודע, אבל אני לא רוצה להגיד, רציתי שמישהו פה יגיד, ואז אני אגיד שזה... נראה... <laughs> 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 כן, זה מפלי ריכוזים, זה נקרא, נכון? סמב... סמביוזה, נדמה לי שזה הפעולה... אני מקווה שאני צודק. אני... אין פה אף אחד, חמש חידות כימיה, משהו, זה... אוקיי. <laughs> okay. איך, מה זה מפלי ריכוזים? מפלי ריכוזים זה שיש פער, שוב, בין המינון הכימיקלי הנוזלי, בין החומר שנמצא בחוץ לבין מה שאתה מביא איתו במגע, ואז יש חוק בטבע שצריך איזונים. אדם הוא כאילו, עכשיו שהאדם מוצמד במלח, חטוף במלח, הבשר דומה, אז כל אדם מרוכז בבשר ובמלח בכלל לא. אז נוצר מצב שהאדם מחלחל לתוך המלח ואיזה סוג של איזון כזה. וכולי. הרעיון שעומד מאחורי זה, זה הרעיון הרוחני. מלח, אתם מבינים, הוא יוצר, הוא, הוא מנכיח את הפער. תבינים? המלח זה איזו פעולה כימית שלא מאפשרת לך להישאר עם הדם בתוך הבשר. משהו שמכריח אותך להתקדם. תבינים? ראש השנה מעמידים לך מראה מול הפנים. טוב, זה המצב הרצוי, לכאן אתה צריך להגיע, למלכות השם, והנה אתה. הנה המצב המצוי. יש פער, אתה מבין? הפער הזה גורם לבן אדם להירפא. הכאב, נכון, ששמים על פצע, שמים מלח, לזרות מלח על פצעים, מה זה יוצר? זה יוצר תחושה של כאב מאוד חד. אבל זה גם מחטא את הפצע. אין כל הרעיון של אלכוהול ששמים על פצע, על חתכים, זה הרעיון. אתה יוצר איזה סוג של מפל ריכוזים כזה, של חומר כימי, שהוא שורף, אבל השריפה הזו, היא מאפשרת לטהר את הפצע. במילים אחרות, מה העונש למי שמנסה להחליק פינות? פשוט מאוד. מראה מול הפנים. זה ראש השנה. והנה, ראש השנה... אין עונשים בראש השנה. ראש השנה זה יום חג, ידוע, תיקום בחודש, הופעה בכסל יום חגנו. ביום כיפורים מתחילים לדבר, סקילה, שריפה, הרג, חנק. יש כאלה, אגב, ששרים את זה בהתלהבות מרובה. קיבלו את זה, סקילה, שריפה, הרג, חנק, מבסוטים על חיים. ראש השנה לא מוזכר סקילה, סוף, הרג, חנק. השנה פשוט הולך לדבר אחד. השם מלך. השם הלך. השם ימלוך עולם ועד. ועכשיו תעמוד מול זה. ותרגיש שריפה בנפש. וואי. לשם אני צריך להגיע. ואני נמצא פה. זה התשובה. זה ירפא אותך. זה ייתן לך את הטעם לחיים. תראה. זה מה שממשיכה הפרשה שם, פרק ל'. והיה כי יבואו אליך כל הדברים האלה. הברכה והקלל שנתתי לפניך, מה אז יקרה? אחרי כל הקללות, כל הקשיים, כל הגופרית והמלע שרפה, כל הרצאה? והשבות אל לבבך, ושבת עד השם אלוהיך, ושמעת בקולו ככל השנוכים צווחה היום, אתה ובניך בכל אבחור נפשך. זה תהליך תשובה. תשובה, אם זה לא רק עמדה של, וואי, אני מפחד מעונש, אז אני עכשיו רוצה שהשם יסלח לי. זה תשובה, בסדר. נו. של ילדים. התשובה שאנחנו מדברים עליה בחודש אלול, התשובה שעם ישראל למשל עכשיו עושה, זו תשובה מסוג אחר. תראו לאן הגענו. <אח> היינו פה, היה לנו דמיונות, היה לנו חלומות, נכון? הכל בסדר, אין בעיה, האויבים רדומים מאחורי ה... זה קונספציה. <אח> יש. זה כל נחלי אדם שיוצאים עכשיו מהמגע עם המלח הזה, גופרית עומד לשרפה כל הרצאה. זה בום, בפנים. זה הזמן לתהליך תשובה. זה הרעיון של התשובה. התשובה, זה כל הספר אורות התשובה, שאני מניח שכולם כבר מכירים. הוא מסביר. אנשים חושבים שמה זה תשובה? שוב, החיים הם סך הכל בסדר. לפעמים יש לי איזו תקלה, אז אני עכשיו אה, שם פלסטר. אוקיי, נפצענו, שמים פלסטר. תשובה במשמעות העמוקה היא יותר מזה. יש איזשהו פצע מדמם בתוך העולם הזה. חז"ל מכנים את זה במילים את הארץ. יש איזה חטא יסודי, יש איזה חיסרון בסיסי של פער. בין העולם כפי שהוא נמצא, לבין העולם כפי שהוא צריך להיות. תשובה זה לא רק אם עכשיו חטאת. תשובה קדמה לעולם, גום חז"ל. עוד לפני שנוצר... יש עולם, כבר צריך לשוב בתשובה. העולם שלנו הוא לא עולם שלם. הוא עולם מדמם. עולם עם קשיים. יש כל מיני ביטויים בחז"ל לקרוא לזה. למשל, קוראים לזה, כאמור, חטא הארץ. מה זה חטא הארץ? אומרים חז"ל שבפרשת בראשית כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לאדמה, תוצא האדמה, תוצא, תוצא הארץ, עץ פרי. מה זה עץ פרי דורשים חז"ל? שלכתחילה טעם העץ היה אמור להיות כטעם פריון. בעולם האידיאלי היינו אמורים לטעום את המתיקות של הפרי כבר בגזע. היינו צריכים לאכול את הגזע, אם נתרגם את זה במוסכים שלנו, בעולם האידיאלי לא היה אמצעי ומטרה. המטרה והאמצעי היו באים ביחד. היינו אמורים להרגיש סיפוק, לא רק כשאנחנו מסיימים את המסכת, גם כשאתה נמצא באמצע המסכת. היית אמור להרגיש עושר כשאתה באמצע המסלול, ולא רק כשאתה מקבל את הכומתה והסיכה בסוף. אבל מה קרה? הארץ חטאה, אומרים חז"ל. מה זה חטאה? הציע עץ עושה פרי. המציאות שאנחנו מכירים היום, שיש עץ, יש גזע, הוא לא אכיל, הוא לא טעים, ורק בסוף מגיע פרי. מה זה האדמה חטאת? זה לא שהאדמה אמרה, בואי, אני נחתם מול הקדוש. יש כאן ביטוי מופשט של חז"ל להגיד. העולם הזה, יש בו פער. בין העולם האידיאלי של גן עדן, שהעץ פרי, לבין המציאות שלנו היום. ביטוי אחר של חז"ל אומרים, זה פגימת הלבנה. כתוב שבהתחלה שני המאורות הגדולים, שהשמש והירח היו באותו גודל, נכון? ואחרי זה כתוב מאור גדול ומאור קטון. למה פתאום הירח נהיה קטן? קטון, אומרים חז"ל שאמר הירח לפני הקדוש ברוך הוא, אין שני מלכים משמשים בכתר אחד. אני רוצה להיות יותר גדול מהשמש, כן? כי טרוג הלבנה, זה הביטוי. ואז הקדוש ברוך הוא, טוב, אז עונש לך תמעט את עצמך. שוב, בתרגום לשפה מופשטת, לכתחילה השמש והירח האמורים להיות יחד. לכתחילה העולם הבא, השמש, כן, זה האור, נכון? והירח, הכוכב שסופג את האור של השמש, היו אמורים להיות באותו גודל. העולם הזה היה אמור להיות עולם של שמש, של אור, של חום, של... בלי בעיות. אדרגה הלבנה, הירח... יש איזה חיסרון בילד אין שלא מאפשר לדבר הזה. מה הפתרון לכל הדברים האלה? לחטא הארץ, לפגימת הלבנה? תשובה. תשובה, אתם מבינים, זה לשוב אל העולם בלי הבעיות. לשוב אל העולם בלי הפערים. למשל, בראשי חודשים אנחנו מביאים קורבן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי קורבן בראש חודש, כן, עם הירח, על שמעטתי את הירח. אחרי חודשים זה זמן שאנחנו מצמצמים את פגימת הלבנה. כל שיפור של המציאות, כל שיפור טכנולוגי, כל שיפור פסיכולוגי, כל שיפור גופני, כל שיפור רוחני, הוא משיב את העולם אל המקום שלו. הוא מצמצם את הפער בין הרצוי למצוי. אנחנו חוזרים לעמוד ניצבים לפני השם לוקינו. שוב, ניצבים לפני השם לוקינו זה עומדים בראש השנה מול הגודל, מול האמת, מול המציאות השלמה. השם מלך השם על השם לוחולם לא ועד. ואז מתברר לנו איפה אנחנו נמצאים במקום הזה. זה הסיבה שראש השנה זה יומיים. קשור לכל מה שדיברנו בספר דברים. אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שאמרתי. היום הראשון זה אלוהים, זה הכל מושלם. היום השני זה אנחנו. יש פער, תפנים את זה. וזה עכשיו יגרום לך לשוב בתשובה. שבתה עד השם אלוהים. ושוב, תתחיל לצמצם את הפער. תתחיל לשוב, תמשיך, לא תתחיל. תמשיך להתקדם ולשוב בחיים שלך, זה משהו שהוא אין סופי. תמיד יש פער, תמיד יש לאן להתקדם, תמיד יש לאן להשתפר. ואז, מה קורה? זה פרשת וילך. וילך, שוב אני מזכיר איך מתחילה פרשת וילך, משה רבנו מסיים את ההנהגה שלו, ומי מחליף אותו? ישוע. אומרים חז"ל, פני משה כפני חמה. משה הוא השמש, הוא ה... פני ישוע כפני לבנה. הוא הירך. משה רבנו, אתם מבינים? זה ההנהגה האידיאלית של עם ישראל. זה הראש השנה, זה, זה המציאות הזו שמשה רבנו, פה אל פי, הדבר פה, מראה לו לא בחידות. עכשיו ישוע בן נון זה לא אותו דבר. יש פער בין ההנהגה של ישוע בן נון לבין משה רבנו. יש פער בין העידן שעם ישראל היה תחת הנהגת משה, לבין העידן שעם ישראל יהיה עכשיו תחת הנהגת ישוע. מה צריך בשביל הפער הזה? פיזקו ואימצו, אומר הקדוש, עכשיו צריך חיזוק ואימץ. שוב, אתם נכנסים לארץ חדשה, אתם נכנסים עכשיו לעידן חדש, אתם נכנסים עכשיו למלחמה. הפער יתגלה. אתה נכנס עכשיו לגיל ההתבגרות, אתה נכנס עכשיו להיות חתן, את, את נכנסת עכשיו לעבודה חדשה. שוב, פתאום התברר שעמדנו ניצבים, אמרנו אנחנו עומדים, והופ, בום, אנחנו פה. קדימה. אם ישוע בן נון, יהושע מלשון ישע, ישועה. ויקרא משה לישוע ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ. כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. השם הוא ההולך לפניך. הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. זה העמדה של אדם בראש השנה. זאת אומרת, ראש השנה זה לא עמדה שהכל טוב. אנשים באים לראש השנה, שיש שנה טובה. ראש השנה, דיברנו על זה בפעם שעכשיו בפרשת כי דאבו. הוא לא יודע מה הולך להיות בשנה הקרובה. הפער מת... יש לנו אתגרים מול העיניים שלנו. המלח שורף אותנו. יש פה מלח שזורים לנו על הפצעים. איך נחגוג השנה? הנה, השנה, לחגוג ראש השנה, הרי כל החגים, שמחת תורה, הרי כל מה שעברנו השנה. הפער מתגלה, איך זה עובר, כל הזיכרונות, מה, איך היה, ההרוגים, החטופים, המלחמה, ה... חזק ואמץ. זה ישרוף. זה כואב, זה יכאב. אבל בסוף זה בסוף זה יתגבר. אז זה ייגמר, יתגבר, צריך מחלוקת גרסאות. בסוף בסוף זה ייגמר. בסוף זה לא, בסוף זה יתגבר. ישתפר. ישתחרר. ישתחרר. אה, ישתחרר. אז זה לא טוב. לא, ישתחרר זה לא טוב. זה יתגבר. בסוף זה יתגבר. זה הרעיון של תשובה. תשובה זה לא פיקניק. תשובה, זה לא עכשיו, איזה תקלה קטנה, זה לא תקלה קטנה, יש לנו פער מובנה בין החמה והלבנה. אתה יודע מה זה עכשיו להיכנס לכבוש את ארץ ישראל? נגמרו ימי המדבר. עם משה רבנו, עמוד אש, עמוד ענן, מן יורד מהשמיים, האדמה בולעת את כל מי שמשה רבנו מתעצבן עליו, קריעת ים סוף, הכל טוב, עכשיו ישוע בן נון, אתם הולכים להילחם, אתם מבינים? הולכים להילחם, הולכים להרג לכם אנשים במלחמת העי. תראי, יריחו, בהתחלה זה עוד היה עוד המשך של, של בושה רבנו. עושים שבעה סיבובים, יאללה, העיר נופלת, מלחמת העי, זה שוב, זה הסתירה הזאת. תראו, טבח, נהרגים לך אנשים. מה קורה אז? עוד יותר, מוישוע בן נון מוציא עכשיו את כל התחכום שלו, אתם מבינים, השריפה הזו, המלח הזה, הכאב הזה, מוציא ממנו עכשיו טקטיקה, זו הטקטיקה הצבאית הראשונה שמופיעה בתנ״ך. נכון? הוא שולח קבוצת הסחה, הם באים אליו, רודפים, ואז בום, הביפרים שלהם מתפוצצים בפנים. ואז הוא זורם בנחל, שם יריחו, שם אף אחד לא יתעסק. מבינים, דווקא מתוך הפער צומחים הדברים הטובים. זה מה שקורה עכשיו בעם ישראל. זה יש לא בפרספקטיבה. איפה היינו לפני 11 חודשים, ואיפה אנחנו עכשיו? המון בחינות. עוד, <עוד פעם, זה אנחנו עוד באמצע התהליך, עוד מדממים, ועוד... ה... יש פה פצעים פתוחים. אבל תראו איך הדברים הולכים וצומחים, איך התשובה נעשית, ברמה הפשוטה ביותר. צה"ל נלחם, צה"ל חזק, מכים את האויבים. משפרים את המצב, זה, זה, אנחנו פה, ב... ויהיה לזה עוד הרבה מאוד תהליכים בהמשך, גם רוחניים, גם תרבותיים. אנחנו רק בתחילת הדרך פה. אבל זה פרשת ניצבים וילך. אתה יודעים מה? יש פער בין רצוי למצוי, הוא כואב, וזה מה שמביא לנו את התשובה. ואז, מה קורה? שימו לב, אחרי שזהו, יש פה את העברת השרביט ממשה לישוע, הבנו, יש פה פער, יש פה כאב. אז אתם זוכרים, יש את הנבואה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, ש... איפה זה? ויאמר אדוני אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ, אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני ועפר את בריתי אשר קראתי איתו. וחרה אפי ביום ההוא ועזבתים, והסתרתי פניי מהם, והיו לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות. ואנוכי אסתר אסתר פניי ביום ההוא על כל הרעות, ועתה כתבו לכם את השירה הזו, ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזו לעת בבני ישראל. אז זה ככה אמרנו מסתיימת פרשת וילך. יש נבואה על כך שהולך להיות נפילה אחרי הפער הזה, יהיה לו מחיר, בסדר? זה לא יעבור ככה סתם. אבל בסוף תהיה שירה, שתרים את הכל. על הפסוק הזה, ויאמר אדוני אל משה, אינך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהי נכה הארץ, אשר אהובה שמה בקרבו, ועזבני ואפר את בריתי אשר קראתי איתו, דורשים חז"ל דרשה מופלאה. מה זה, ויאמר השם אל משה, אינך שוכב עם אבותיך, וקם? דורשים חז"ל, מכאן, מכירים, לתחיית המתים מן התורה. המושג תחיית המתים זה מושג שכולנו היום מכירים את זה, נכון? הרמב״ם כותב ב-13 עיקרי אמונה של הרמב״ם שתחיית המתים, עיקר מעיקרי תורת משה, וכל מי שלא מאמין בזה הוא כופר וכולי. בשונה, כי אם זה עיקר כל כך חשוב, איפה זה כתוב בתורה? הרמב״ם אומר, אינו גוף, אינו דמות הגוף. טוב, זה בעשרת הדיברות, לא תעשה לך פסל כל תמונה, אני יודע. תורת משה, כן, אומר הרמב״ם, אני מאמין בתורה במונה שלמה, שתורת משה אמת, וזה גם כתוב בתורה, כן, לא זאת אומרת הניסוח, אבל כן, משה, משה אמת, תורתו אמת. אבל איפה כתוב תחיית אמיתי מהתורה? חז"ל דורשים את זה, אתם מבינים, ברמז. הינך שוכב עם אבותיך, שזה מוות, וקם. תקום מהמתים. זה הרי לא הפשט. יש פה סוד גדול. כמו הרבה הרבה דברים הגדולים בתורה, הם נאמרים ככה, כמו שהיינו בפרשה הקודמת. פרשה הקודמת, מאיפה עוד צריך לשמוח? מזה שכתוב פרשת, היא תבוא בקללות, תחת אשר לא עבד, אשר אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ברוב כל, על כן באו אליך כל הקללות האלה. מכאן לומדים שצריך לשמוח. לא, מה נסגר איתך? תכתוב עשרת הדיברות, והיית אך שמח. כן, לא על חגים, יש היית שמח על זה, על חגים. היית... דברים כמו שמחה, כמו תחיית המתים, לא צריך לכתוב. כי זה שאתה כותב אותם באופן מפורש, אתה מצמצם אותם. יש דברים שהם, אתם מבינים, built-in. מה זה תחיית המתים? תחיית המתים זה בדיוק הנקודה הזאת. כשאדם מת, מתגלה הפער, שוב, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה נצח, זה אין סוף. ואנחנו נורא רוצים להיות גם נצח באין סוף. כל החיים שלנו, אנחנו חיים, מתקדמים, משיגים. ואז פתאום, בן אדם מת. שמענו, זה כמו ראש השנה. ביום ראש השנה ייכתבונו וביום צום כיפור יחתמון. מי במים, מי בחרב, מי במגפה, מי... כן, וואו. אנשים מתים, נכון? זה יוצר תחושה. אלא אנשים חוטפים סטירה כזאת, זה כמו המרה הזו שעומדים בראש השנה. היה פה מישהו לידי, מצליח, פורח, מצחיק, הוא היה, שנייה הוא היה פה, הוא מת. הסתבר שוב, שאנחנו לא חיים חיי נצח, מסתבר שיש פער. גופרית ומלח, שרפה כל הרצאה, יש פה איזה משהו, החיים זה לא מה שהבטיחו לנו. אל תדאג. וכמה העם הזה אחריך. שוב, הפשט פה זה כמה העם הזה וזנה אחרי אלוהי לא נכר, אז אז דורשים את זה למשהו חיובי. תחיית המתים מהתורה, את תראה. תהיה תחיית המתים. כל מה שמת, ישוב לתחייה. לא רק במשמעות של אנשים שמתו קמים, זה המחלוקת מה בדיוק יהיה. הכוונה <אז> היא, כל מה שנדמה לך, שנכשל, כל מה שנדמה לך, שאבוד, תמיד יש תקווה. למשל, אומרים חז"ל, מי שלא ראה את החבר שלו 12 חודשים, מברך, ברוך אתה השם, מחיי המתים. היום, אגב, לא עושים את זה, כי היום, פעם, פשוט, מי שלא ראית מישהו 12 חודש, אז זה היה נתק מוחלט. אנשים שעטו בספינות, לא ראו היום, אה, אתה תמיד נמצא בקשר, נכון? בווירטואלי, בוואטסאפ וזה, גם אם לא דיבר, פגשת אותו ישר. יש אולי מקרים חריגים, אבל... בגדול רוב הפוסקים אומרים שהיום זה לא כזה, פשוט לברך את זה. אבל יש פה אמירה עקרונית. היה לך חבר, אתה מבין, הייתם מחוברים יחד. עכשיו 12 חודש לא ראיתם אחד את השני. 12 חודש זה ביטוי למעגל של שנה. היה פה פער של שנה, נכון? היה פה, התברר שאין שעצם... ביניכם באמת קשר, נכון? לא זהו, הייתם, נחמד, נגמר. עכשיו אתם נפגשים אחרי 12 חודש. הקשר מתחייה מחדש. חיי אמיתי. זה הרעיון שאיתו עם ישראל הולך להיכנס לארץ ישראל. זה הרעיון שאיתו עם ישראל הולך לשמוע את השירה. וזה מסתיימת פרשת ואילך, כן? וידבר משה באוזני כל קהל ישראל את דברי השירה הזו עד תומם. השירה הזו, נכון, עמדה, הייתה לפניו לעד, והיא זו שתציל את עם ישראל מהפער הזה. מה זה שירה? הוא נראה את זה יותר בפרשת האזינו, בפרשה הבאה שנראה את השירה בפועל. שירה, מה ההבדל בין שיר לדיבור? דיבור, אני מדבר, אבל כמה שאני מדבר, אני תמיד נמצא בפער רגשי בין מה שאני רוצה לתאר לבין מה שזה באמת. נכון? שאני למשל רוצה לתאר ניסויים, נכון? שחתן, כלה, רוצים לתאר אחד את השני. את מקסימה, את, את יפה, את, את... זה מילים, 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 מילים. אבל כל המילים רק מתארות, נכון? פרטים. וזה כל מה שיש בכלה שלך. לא, היא גם כזו וכזו. 아, וגם זה, היא כזה, כזה. מתי אדם מרגיש שהוא... צמצם את הפער בין מה שהוא דיבר לבין מה שזה באמת, שהוא שר. שירה, לא, לא שירה בדיגניב, שירה בתורה זה סגנון, כמו שנראה פרשת האזינו, סגנון מילים שהוא מליצי ובנוי בצורה של שורות קצרות. שהוא מכניס אותך לא רק להבנה אינטלקטואלית של הדבר, אלא לחוויה רגשית. זה שירה. הרב קוק אומר, שיר ראשי תיבות, שכל, יכולת, רצון. כשאתה שר שיר, אתה מרגיש פתאום לא רק שכל, שהבנת, זה מילים. אתה מרגיש יכולת ורצון. לדבר הזה, עיבור למה שאתה שר אליו, יותר מאשר רק שאמרת את המילים. שירה עוזרת לגשר על הפער, על התחושה הזו, שבין, עוד פעם, איפה שאנחנו לבין איפה שאנחנו רוצים להגיע. התורה נקראה שירה. תורה זה לא ידע אינטלקטואלי, אתם יודעים? זה לא שאני בחיים שלי מרגיש שבאמת אני רחוק מה... לאן שאני רוצה להגיע. טוב, עכשיו אני לומד פה טקסטים שעוזרים לי לחדד את עצמי ולתת לי כלים שיבושיים איך להתקדם בחיים. זה נכון, אבל זה תלמד מתמטיקה, זה תלמד עכשיו, אתה יודע מה, אפילו ספרות. בסדר, תלמד ספרות, זה... נותן לך גם כזה סוג של השראה נחמד. תורה זה משהו אחר. תורה נקראת שירה. תורה שאתה לומד אותה, אתה לא רק לומד מילים, אתה פתאום רואה איך המילים שעכשיו, האזינו השמיים והדבר, תשמע את זה רפי, איך המילים הללו, הן מחברות אותך באופן מלא ואמיתי לאיפה שאתה רוצה להגיע. זה הרעיון של פרשת ניצבים ואלה. ניצבים ואלה, אדם ניצב, אני מסכם, ניצב לפני משהו חדש. מתגלה הפער בין איפה שהוא לבין איפה שהוא צריך להגיע. הפער הזה כואב, שורף, כמו מלח על פצע. הכל מתברר, הכל... אין, למשל, הזכרנו את זה, אבל... מה הרגש שאומרים שהוא הכי דומה לשריפה, ששורפים אותך, מבין כל הרגשות? א', געגוע זה יפה, כי געגוע זה פער גם, נכון? או משהו. ויש עוד משהו. השפלה. תחשבו, כשאתה מרגיש שמשפילים אותך, נכון? יש תחושה, כל עדיף לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. שורף אותך. למה? דיברנו על זה כבר פעם. מה זה השפלה? השפלה... זה שמתגלה הפער בין מה שאתה חשבת על עצמך לבין מי שאתה באמת. אתה חשבת שאתה טיפוס כזה מכובד, ופתאום, מול אמר. זה מה שאתה. ככה אומר עזרא הסופר בתפילת ראש השנה. אלוהיי, בושתי גם נכלמתי. להרים פניי אליך. נכלמתי בלשון כלום. אני מרגיש שאני כלום. זו התחושה שמביאה את התשובה. התשובה העליונה, היא מגיעה במצבים כאלה. לא שאדם מפחד שיענישו שודד... את שטויות. שאדם מתבייש, אומרים חז"ל, כל העושה דבר עבירה ומתבייש בה, מוחלים לו על כל עוונותיו. זה שאתה מרגיש בושה, אתה מרגיש את הפער, זה שורף לך גופרית ומלח שרפה כל ארצה, זה מרפא אותך. מוחלים לך על כל לבנותיך. ואז אתה עומד בפערים, אתה עומד בפער בין משה לישוע, אתה עומד בפער של הכניסה לארץ. בסדר, אה, שכחתי את הנושא של הקל. מה זה הקל? הקל, אני אומר משפט אחד, כן, למצווה שהזכרנו, שגם מופיעה בפרשת וילך. זה ששם, אחרי חג סוכות, כן, שהגענו אל השלמות, כל שלושת הרגלים, שמחת בחגי הרב וזה וזה, הקל את העם, הנשים ואתה וגירך, למען ישמעו, למען ימדו ויראו את השם אלוהיכם ושמרו לעשות. יצר, קוראים לכל עם ישראל, תראו, אתם מרוצים מעצמכם, נכון? שנת שמיטה, עברנו, הכל טוב, חג סוכות, לשם אנחנו צריכים להגיע. אתה יודע, הקל, תקראו להם יחד, תקראו את דברי התורה ותבינו את המציאות. איך אתה עושה את זה? אזק ואמץ. אתה יכול, אפשר לעשות את זה, אפשר לגשר על הפער, לא נפלאתי ממך, לא בשמיימי, זה כל הפסוקים, תסתכלו בפרשיות האלה. ענתה השירה הזו לפניי לעד, בסדר, אנחנו נתגבר על הכל, אנחנו נצמצם את הפער, אנחנו ניכנס לארץ ישראל, אנחנו נעבור לעידן החדש. השירה הזו, השירה של התורה, שהיא מחברת את הכל יחד, היא תצמצם לנו את הפער הזה. גם ברמה הכללית, גם ברמה האישית, של כל אחד ואחד. טוב, חברים, אין למה להגיד עוד שנה טובה, כי גם שבוע הבא יש לנו שיעור פרשת האזינו לפני ראש השנה, אבל עדיין, שנה טובה.